אני קרן, אני בת 42, אני נשואה ואימא ל3 ילדים. אני עובדת בבית חולים רמב"ם בעצם כבר 15 שנה באגף האונקולוגי. האמת שבעצם ככה כשסיימתי את הלימודים אז לא בררתי יותר מדי, והדבר היחידי שלא רציתי בכלל זה לא בית חולים ולא אונקולוגיה, אבל זו המשרה שהייתה קיימת בזמן הזה, ואני יכולה להגיד שבעצם מאז שנכנסתי אליי עכשיו, אני מרגישה שזה עולם מאוד מאוד משמעותי. החולי ובריאות והתערבות בשעת משבר, יש בזה תחושת סיפוק ומשמעות מאוד מאוד גדולה, וזה ממש להרגיש את זה כל יום מחדש, את התרומה. אז אני יכולה להגיד שבית חולים הוא באמת מאוד מאוד דינמי. כלומר, יש באמת פגישות שהן פגישות קבועות, אבל הרבה פעמים צצים כל מיני דברים, מאחר ואנחנו עובדים כאן במתכונת כזאת שמצריכה זמינות, יש זמינות מרבית. יש בעצם הרבה עבודה עם צוות רב מקצועי, אז אם יש נגיד פגישות שהן פגישות קבועות להתערבות טיפולית או התערבות קבוצתית, בין לבין רופא יכול ליצור קשר בבקשה להצטרף לאיזושהי שיחה על בשורה מרה, ההפניה לשירות של הוספיס בית והמשך טיפול מול רצף טיפול בקהילה. יש לנו כאן בעצם עבודה גם במיון שלא פעם באמת בתורנות מסוימת אנחנו מגיעים, וזה איזשהו רצף כזה מאוד מאוד רחב של חשד להתעללות מכוונת ופגיעה ואלימות בנשים ותאונות דרכים וחדרי הלם, אז זה באמת מאוד מאוד משתנה. לרוב ימים מאוד מאוד עמוסים והמון המון מטופלים שצריך ככה לתת להם מענה. הקושי המאוד מאוד גדול בעבודה הזאת, שזה הרבה פעמים עיסוק באובדנים. זה יכול להיות אובדן של מטופל עד סוף חיים, וזה יכול להיות אובדן של דימוי עצמי ואובדן של תפקוד הורי. כלומר, באמת התכנים והתמות הם מאוד מאוד מורכבים. אם בהתחלה יותר הייתי לוקחת את זה הביתה ובאמת כאילו מרבה לחשוב על זה ולהתעסק בזה, אז אני יכולה להגיד שעם השנים באמת לומדים לעשות איזושהי הפרדה. כלומר, יש לנו כאן גם צוות רב מקצועי, ויש לי גם קולגות שהן ככה מאוד מאוד משמעותיות לשיחה משותפת, לוונטילציה, לחשיבה יחד לגבי דרכי התערבות. זה משהו שיכול מאוד מאוד להקל ולסייע. אני עובדת בבית חולים רמב"ם, אבל הסיפור שלי הוא בגלל בעלי. והוא נפטר לפני 3 שנים, וכשהוא חלה והגיע למחלקת אונקולוגיה, הפנו אותו לעובדת סוציאלית בשם קרן, שהיא הייתה בעצם הקרן אור שלנו מהדקה הראשונה שהכרנו. הוא היה מאוד, לא ידעתי מאוד, אבל כאילו היה בו משהו מופנם וסגור, וככה רצה לגונן על המשפחה ולא לשתף באופן, כאילו בנבחי נשמתו. אני ליוויתי אותו, אני חושבת כאילו לאורך תקופה ארוכה, ולקראת הסוף ככה הצעתי לו שנכין מה שנקרא dignity therapy, שזה בעצם אומר, אם לפשט את זה, אז באמת איזושהי רשימה כזו של שאלות, של דברים שהוא היה רוצה להשאיר, או איזשהו מכתב שהוא היה רוצה להשאיר, שבו הוא מפרט דברים שהוא למד בחיים, דברים שהיו לו משמעותיים, מה הוא רוצה עבור הקרובים שלו. והיה שבוע, שזה היה בחודש אוגוסט, שהתקשרתי לקרן, ואמרתי לה, קרן, המצב של רומן מאוד מאוד קשה. והיא הייתה בחופש. היא אמרה לי בטלפון, אני יכולה להגיע מחר לרומן? זה היה יום שישי. במקום לשבת עם הילדים, החליטה לבוא לרומן. ביקשה ממני לצאת החוצה, יצאתי החוצה, והתיישבה ליד רומן. נתתי לה, ידעתי שהיא בעצם הקרן אור שאיפה שהוא תחזק אותו, איפה שהוא תנחם אותו, איפה שהוא תדע להגיד את המילה הנכונה ברגע הקשה הזה. וכתבנו את זה והכנו וככה דיברנו על זה, וזה באמת הייתה שיחה מאוד מאוד מרגשת. אני זוכרת שהוא אמר
שאחד הדברים שבאמת יותר נגעו בו זה שבעצם הוא לא זוכה להיות סבא, והוא איחל לילד שלו וגם לאשתו שימשיכו בחייהם, ודיבר על התרומה שלהם עבורו. חזרנו אחרי שבוע ימים במצב מאוד מאוד קשה, הוא כבר גסס והוא נפטר ב7/9/22. מגיע יום ראשון בתוך השבעה ומופיעה קרן אור הזאת בבית שלי, והייתי בפליאה, בהלם, בשוק. אני אומרת לעצמי, בסדר, נכון, אני עובדת רמב"ם, ונכון, קרן עובדת איתי, אבל בכל זאת, מה היא עושה אצלי בבית? אז היא מתיישבת לידי, מחבקת אותי, מדברת איתי, ושואלת אותי, איפה שרון? שרון זה הבן שלנו. אני אומרת לה, הוא למעלה, בחדר שלו. אז היא אומרת, תבקשי ממנו שירד למטה. נעמדים בתוך המטבח, והיא אומרת, רומן השאיר לכם משהו. רומן השאיר לכם מכתב. קראתי להם את המכתבים, ומבחינתם זה היה גורם מאוד מאוד מפתיע ומאוד מאוד מרגש. יצא לי לראות את האישה לאחרונה, והיא אומרת שזה משהו שהוא מעין צבא רגשית. ושזה משהו שמנחה אותה ומאפשר לה להמשיך בחייה כפי שהוא היה רוצה וכפי שהוא רשם לה. ואני מדי פעם פותחת את זה, וגם הבן שלנו. שאלתי אותה, קרן, רומן היה כזה מופנם, איך הצלחת לדובב אותו? אמרתי לי, את זוכרת את היום ההוא שבאתי אליו? זה היה היום שביקשתי את הרשות שלו לשאול שאלות ולהשאיר לכם צידה לדרך. זה מה שעשתה קרן אור שלי. זה משהו שנשאר איתך צידה לדרך. ובאמת הקשבתי לו, ואני חושבת שבבוא עם הימים, החלטתי להמשיך להיות מאושרת, והכרתי מישהו. הכרתי מישהו כמעט לפני שנה, שזה קופי פייסט. הוא פשוט קופי פייסט רומן. לפעמים מסתכלת על אבי, על הבן זוג שלי, ואני אומרת לו, אבי, אתה יודע, אני לפעמים מסתכלת אליך, ואני פשוט מסתכלת למעלה לשמיים, ואני אומרת לו, אתה יודע, אני פשוט מודה לרומן ששלח אותך אליי. אז הוא אומר, את לא צריכה להסתכל לשמיים, הוא מעלינו. אז בזה שהוא גם נותן לי את המקום כל הזמן לדבר ולהזכיר זה באמת נותן לי להיות כל יום מאושרת. ועוד בליבי. את מדהימה, את מדהימה, את פשוט מדהימה.